שבת שלום ומבורך. אני שמח לשלוח לכם ממתק לשבת קודש לפרשת נוח. ויהי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים. הפסוק הזה הפותח את פרשת מגדל בבל נראה פסוק מבטיח, שפה אחת, אחדות. פסוק כזה מזכיר במידה רבה את נבואה לעתיד לבוא בספר צפניה, כי אז אהפוך אל העמים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם. אך אנחנו יודעים טוב מאוד שכל לא כך היו הדברים. מגדל בבל נהרס על ידי הקדוש ברוך הוא. על כן קרא שמה בבל, כי שם בלל השם שפת כל הארץ, ומשם הפיצם השם על פני כל הארץ. האחדות הזאת, בניגוד לאחדות לקרוא בשם השם, הייתה אחדות של מרידה. מרידה בשם השם. כך מבאר הנציב. הנציב כותב על הפסוק, פן נפוץ על פני כל הארץ. יש להבין מה חששו אם יצאו כמה לארץ אחרת, באשר אין דעות בני האדם שווים. חששו שלא יצאו בני האדם מדעה זו ויהיו במחשבה אחרת. על כן היו משגיחים שלא יהיו איש מיישוב שלהם שלא יצא לעיר אחרת. הנציב כותב, משטרת מחשבות קפדנית טוטליטרית נהגה על ידי נמרוד בדור הפלגה. אסור לחשוב אחרת, הכל מוכתב מלמעלה. צנזורה בכלי התקשורת, צנזורה בעיתונות. השפה האחת נובעת מהכתבה מלמעלה. אסור לצאת מהארץ, צפון קוריאה ממש. האדרת המנהיג, סגידה למנהיג, עבודה למנהיג. מה שהוא חושב כולם חושבים, ואם הוא לא חושב כמו שכולם חושבים, אומר הנציב, היו שורפים אותו באש, כמו שניסו לעשות לאברהם אבינו באור כסדים. אחדות כזאת, אחדות של רשע, קשר רשעים, ודאי לא אחדות רצויה, אחדות אסורה. למרות כל האמור, רש"י פרשתנו כותב שהעונש של דור הפלגה היה מתון יותר, קל יותר, מאשר דור המבול שנהפך כל העולם כולו. רש"י כותב, וכי איזו קשה, של דור המבול או של דור הפלגה? הוא ממשיך, אלו, דור הפלגה, פשטו יד בעיקר, כפרו בשם, ואלו, דור המבול, לא פשטו בעיקר. ואלו, אומר רש"י, מבול, עבדו מהעולם ונשטפו. למה? מסביר רש"י, אלא שדור המבול היו גזלנים, והייתה מריבה ביניהם, לכן נאבדו. ואלו, בדור הפלגה, היו נוהגים אהבה ורעות ביניהם, שנאמר שפה אחת ודברים אחדים. ואם לא הבנו, למדת ששנוי המחלוקת וגדול השלום. למרות שחטאם של דור הפלגה חמור יותר מדור המבול, עונשם קל יותר, לפי שהיו באחדות. אחדות של רשע, אחדות של זימה, אחדות של כפירה, אבל עונשם מתמתן, בונוס, בגלל שהיו באחדות. כך מובא בירושלמי. אומר הירושלמי, הניצחונותיו של אחאב
אמר רב אבא בר כהנא, דורו של דוד כולם צדיקים היו, ועל ידי שהיה להם ביניהם דילטורין, לשון הרע, היוצאים לחמה והיו נופלים. אבל דורו של אחאב עובדי עבדו זרה היו, ועל ידי שלא היה להם דילטורין היו לא יורדים למלחמה ונוצחים. כך מבואר גם במדרש תנחומא. אמר רבי אלעזר הכפר, גדול כוח השלום, שבשעה שישראל עושים חבורה אחת, אפילו עבודת כוכבים ומזלות ביניהם, אין מידת הדין נוגעת בהם. ובשעה שהם חלוקים, מידת הדין נוגעת בהם. זה מבהיל. עובדי עבודה זרה, ואורות זה, יוצאים למלחמה ונוצחים. אחדות, אפילו אחדות שהמצב הרוחני גרוע, הקדוש ברוך הוא עוזר לבני ישראל. גדול השלום ושנואה המחלוקת. הרב קוק מוסיף בפירושו עולת ראייה על הסידור נקודה נוספת על מה שאנחנו אומרים בסוף התפילה, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. מסביר הרב קוק מה זה שלום, מה זה אחדות. שלום, אחדות, אין פירושו של דבר שכולם חושבים אותו דבר וכולם אומרים אותו דבר. שהרי תלמידי חכמים לכאורה מרבים מחלוקת בעולם. הרי אין דף גמרא וכמעט שאין משנה שאין בה מחלוקת. אז איך אפשר לומר תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם? איזה שלום? אלא כנראה המושגים של שלום ואחדות אינם כמו שאנחנו חושבים. אחדות אינה אחידות. אחדות אין פירושו של דבר כולם חושבים אותו דבר, אומרים אותו דבר. מה פתאום? כל אחד יש לו דעה, כל אחד יש לו צלם אלוקים משלו. אחדות זה לדעת לכבד את הזולת, להבין אותו, להקשיב לו. לחלוק עליו קשה, עניינית. איזו מחלוקת לשם שמיים, איזו מחלוקת הלל ושמיים. לא מחלוקת קורח ועדתו. אחדות, שלום, זה לא שכולם צריכים להצביע אותה מפלגה. מה פתאום? אבל כל אחד מתכוון לשם שמיים ומכבד את הדעה של השני למרות שהוא חלוק עליה. ב100%. זאת אחדות. זאת האחדות הרצויה. לא אחדות של מגדל בבל, שזאת לא אחדות, כרי כתוב, ויהי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים. הרבה דברים, אבל יכלו לומר רק דבר אחד. כי השלטון לא מרשה לומר דברים אחרים. זאת לא אחדות. אחדות זה ריבוי דעות, שפע, כיבוד, אהבה של הזולת, של כל אחד, ואהבת לרעך כמוך ממש. לאחדות הזאת אנחנו שואפים, לאחדות הזאת אנחנו מצפים, מייחלים, וצריכים לעבוד כולנו, כל אחד בחלק שלו. נזכה בעזרת השם כולנו לאחדות, לניצחונות, להחזרת החטופים, לעוז וגבורה למנהיגים, להחזרת כל החיילים מביתם, לשלום, שלווה, מתוך קדושה וטהרה. שבת שלום לכולם.